לאמא היקרה, החלטנו לחגוג את יום הולדתך השנה בדרך קצת שונה. גם אם את לא אוהבת תשומת לב רבה ליום ההולדת, הרי שטיולים משפחתיים את כן אוהבת. היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. אמא, בשבילי את הכי בעולם. את עם התכונה המיוחדת והמופלאה, תמיד לתת ואף פעם לא לקבל. תמיד זמינה, תמיד מוכנה לעזור, כאשר המילה לא אינה קיימת בלקסיקון. אם זה בשמירה על הנכדים כשהיו חולים, שזה בא תמיד על חשבון העיסוקים או תוכניות אחרות שלך. אם זה בטיפול ועזרה לסבא והסבתא משני הצדדים, סבתא שרה, סבא אשכנזי, והיום גם העזרה והדאגה לדוד יצחק. אם זה רוח בבית, תמיד ערבי החג, כל המשפחה נכנסים כולם ביחד בערב פסח וערב ראש השנה. לאחר שנים רבות של עשייה, מגיעה לך גם קצת תשומת לב וברכה. לומר לך שגם אם אנחנו לא אומרים זאת ביומיום, מרגישים את העשייה שלך, התמיכה והעזרה היומיומית שהפכה כבר לשגרה. טוב, אני רוצה לספר איזה סיפור קטן. כשהייתי בן 5, אמא יום אחד באה לאסוף אותי מהגן, ובאותו יום היה יום מאוד גשום וקר, וירד גשם זלפות, וגם הייתה בגן יום הולדת, וקיבלנו הפתעות. וקיבלתי בהפתעה בשקית בין טיק-טק כזה, טיק-טק, טיק-טק, טיק-טק. ואמא באה לקחת אותי, והלכנו ברגל, והיה שלוליות ברחוב משמע ירדן, שלוליות ענק, ועשינו עיקוף סביב כל הרחוב, והלכנו ברחוב פיקה, דרך השדה, דרך המאמורות, דרך גבעות. וכשהגענו לפתח הבית, פתאום גיליתי שהטיק-טק שלי נעלם. בקיצור, חזרנו, אני בכיתי עם דברות כמובן, וכל הטקס הזה, וחזרתי כל הדרך עם אמא שלי, עד לגן כמעט, לחפש את הטיק-טק הזה. אומנם לא מצאנו אותו, אבל סבתא הלכה איתנו את כל הדרך חזרה לחפש את זה, רק שישראל הקטן לא יפקה. וזה סיפור קטן שפחות או יותר מספר את היחס ואת כל מה שקיבלנו מאמא. וזה סיפור שמלווה אותי כל הזמן, מאז ועד היום. אני לא שוכח את זה. עוזרת לנו לשמור על מסגרת משפחתית, וגם להתקדם ולממש דברים שאנחנו חושבים ורוצים. המסר הזה של תמיכה ועזרה נראה לי עובר במשפחה, גם לנו ומאיתנו לילדים. נכון, לא תמיד קיים כזה איזון. היו תקופות קשות ומשבר כשאבא נפטר, אבל עם הזמן מצאנו שוב את הדרך. אני רוצה לברך אותך ואותנו בהמשך שנים רבות וטובות של עשייה, אהבה, עזרה והתעניינות, וגם לבלות וליהנות. אני לא יודע מה להגיד, באמת אני בשוק. כולם שואלים אותי, מה עם חמתך? ואני אומר, אני אוהב את חמתי. ואנשים בהלם, איך זה יכול להיות שחתן אוהב את חמתו? חמותו. זכיתי בחמות מדהימה, ואני מברך אותה בכל הזדמנות, ואנשים באמת בשוק ולא מבינים. ואני חוזר ואומר, סוניה, אין עלייך. פשוט אישה מדהימה. אפשר ללמוד הרבה מההיסטוריה ולהבין תובנות של דברים שאנחנו מכירים וחווים. אז רציתי לספר על העבודה שורשים של נועם שעשתה לאחרונה, ושבעצם למדה את ההיסטוריה האישית של סבתא מהילדות, שעלתה בגיל 10 לארץ ישראל, לבד, בלי ההורים, וכל ההיסטוריה שבעצם ההתמודדות של אמא לאורך כל התקופה, איזה שהיא דאגה לעצמה, לבד, בלי אחים, בלי הורים, והתקדמה ועשתה את מה שהיא בחרה לעשות בדרכה שלה. וגם תמיד זה משליך גם עלינו, שאני חושב שהיא השרתה את אופייה והטמיעה את הדרך שלה, ובכל אחד ואחד מאיתנו, האחים, יש את הדרך השקטה שלו שבעצם משיג את המטרות בנחישות, בהתמדה, לא תמיד בצעקות והוא-הא, שאולי מאפיינים אנשים אחרים,
אנחנו תמיד יודעים שהמשפחה שלנו היא משפחה יותר שקטה, אבל בהחלט יודעת להשיג את היעדים שלה, כל אחד את השאיפות והמטרות שלו בעצמו. וזה האופי שקיבלנו גם מהאבא וגם מהאמא, שהיה להם אופי דומה, וידעו לחיות ביחד ולהשיג דברים. תמיד קשובה. לי זכורה תמונה כנערה, אם זה את במטבח, עומדת ומבשלת ואני מסתובבת סביבך ומספרת לך את חוויות היום, בצבא, בבית הספר. תמיד אהבת שנתלבש ונראה טוב. זכורים לי ההסתובבויות והקניות הבגדים ביחד בחנויות הכי יפות וטובות בעיר. כשהיינו ילדים זה היה בתל אביב, בדיזינגוף, באלנבי, ואחר כך הגענו לחנויות הכי טובות בראשון כמובן. זו הייתה חנות במדרחוב, שכרגע אני לא זוכרת את שמה, דזירה, ספקת, ישראל פה מזכיר לי. בזכות הנתינה והחום והמיוחדות שלך, יצרת וקיבצת סביבך משפחה מלוכדת ואוהבת, ילדים, חתנים, נכדים ובני זוג ונינים. ובזכות ארוחות יום שישי המפורסמות, בשכונת נווה ים כולם יודעים את זה, וכולם גם טעמו את העוגות של אמא של אריאלה. את עומדת וטורחת כל השבוע לארוחות יום שישי המפורסמות, וכך יצרת גם את הקשר והליכוד בדורות הבאים בין הנכדים. את הסבתא הטובה בעולם, ובאמת שאין אף אחת אחרת שמתקשרת ואומרת לי, יש חמין, בוא לאכול. אז תעשו את העבודה. וזהו, אני קצת רשמי מדי, אני לא יודע, קשה לי בברכות האלה, אבל זהו. אז האמת שלא צריך להגיד יותר מדי, קודם כל תודה. באמת, אתה סבתא, כמו שסבתא, אתה סבתא הכי טובה, ואני לא חושב שיש מישהי שמשתווה אליי, על האוכל, על מתקשרת ושואלת ומתעניינת והכל. אז באמת תודה, ומזל טוב, ועד 120, וכל הברכות וכל האיחולים הכי טובים שיכולים להיות, וזהו, תודה. סוניה יקרה, ליום הולדת מזל טוב, הרבה אהבה, הערכה, ושנזכה עוד להרבה שנים ביחד, עם המשפחה, הילדים, הנכדים, שתזכי לעוד ועוד. וכולנו, ישראל, שושי, רגב וסתיו. ובשנה עגולה הזאת, החלטנו לעגל אותה, וליום הולדתך גם החלטנו לכתוב לך שיר שבעצם משקף את עברך הפורה ואת העתיד המבטיח. סבתא אהובה, כי סוניה שרה הכי טובה, עם הנשמה הכי גדולה, כולה
לכולנו מזל טוב, הרבה אושר, ולסיכום